גלגל. שלום למאי ברזילי מתנועת מחזקים. בוקר טוב שרון, בוקר טוב למאזינים. בואי נתחיל במימון. מאיפה המימון של תנועת מחזקים מגיע? לפני שאני נכנסת למימון, אני רק רוצה להגיד שהזנתי קודם לברדוגו, ואני מבינה שהנבואה נקנה לברדוגו. הוא טוען שהוא עובד מאוד מאוד קשה עבור הדברים שהוא מספר לציבור 3-4-5 פעמים ביום כשהוא עולה לרדיו, אבל בדוח שאנחנו עשינו, שווינו לא מעט פעמים שבהם... רק שנייה, לפני שנגיע לדברים שהוא אומר ברדוגו, תכף נדבר גם על הדברים שאולי כותבת סימה קדמון, ואומר אמנון אברמוביץ' במקומות אחרים, ואומרים עוד פרשנים וכו', אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת. את שאלת אותי על המימון. בדיוק. שאלת אותי על המימון, אני אענה בשמחה את התשובה הבאה. תנועת מחזקים מתמכת על ידי מספר לא קטן של אנשים שתורמים בין 20-50 שקלים בחודש. אני כאן כדי לדבר על התחקיר, עבדנו במשך הרבה מאוד זמן. רגע, יש גם תרומות יותר גדולות נגיד של ארגונים גדולים, נגיד, לא יודע, אני לא, באמת שאני לא יודע. יש מנכ"ל לתנועת מחזקים, אתה מוזמן להזמין אותו ולראיין אותו. את לא יודעת, אבל את נציגת... אני בטוחה שהוא יהיה מאוד שקוף וברור בדברים שאני רוצה להגיד לך. אבל את נציגת התנועה, את לא יודעת מאיפה בא המימון של התנועה הזאת? אז אני מסבירה לך, אנחנו תנועה שניזונה ונתמכת בעיקר מתנועה מאוד גדולה של אנשים שתומכים באופן מצומצם. אצלנו הכל שקוף, מי שרוצה שיכנס לאתר ויבדוק. אני עכשיו באתר, אני רואה עכשיו באתר צילום מאחת ההפגנות שכתוב מושחתים הביתה, כלומר אתם ארגון שמאל בעיקרון, נכון? אנחנו ארגון שמאל ללא ספק, אבל אני רוצה לסייג את האמירה הזאת ולהגיד קודם כל ששמאל זאת לא כללה. נכון, אני צריך להתנצל, אני רק מנסה להבין, כי זה מסביר אולי למה אתם מנסים, לא, אבל זה מסביר אולי למה אתם מנסים, בגלל שאתם ארגון שמאל, כמו שאת כאן אומרת, שזה לגיטימי לגמרי, אני אומר ברצינות, אני בעד שיח פלורליסטי, ואני חושב שלכולם מותר להביע את כל העמדות שהם רוצים בעולם. אבל אני הייתי שמח אם גם אתם הייתם פלורליסטים, הם יכולים להכיל דעה של פרשן שהוא לא מדבר מגרונכם, או לא מייצג בפרשנות שלו את נגיד wishful thinking שלכם, את משאלות ליבכם. אני חושבת שיש פה משהו הרבה יותר עמוק ממשאלות ליבנו. אני חושבת שכשאני התחלתי לעבוד על הדוח הזה ביחד עם השותפות והשותפים שלי במחזקים, מה שעמד לנגד עינינו זה ללא ספק אך ורק העיתונות החופשית והתקשורת. אבל חלק מתקשורת חופשית זה לא לעשות עצומה. יש איום על העיתונות החופשית, יש איום על הדמוקרטיה. את יודעת האיום, אני רק רוצה הערה, אני אתן לך, אני מבטיח, כן, אני אתן לך, אני מבטיח שאני אתן לך לסיים, אני רק רוצה הערת ביניים. תדעי לך ששיח חופשי ודמוקרטיה ופלורליזם וכל המילים היפות האלה שאתם נוהגים לומר אותם, זה בין היתר להכיל דעה אחרת. כלומר, אם התקשורת ברובה עד לפני כמה שנים, היינו שומעים בה רק את העמדות, לא הפרשנות, את העמדות של אמנון אברמוביץ' למשל, שזה לגיטימי לגמרי, עוד פעם, אני לא מטיל ספק בלגיטימציה של זה, אני גם אף פעם לא קראתי לסתום את הפה, לא לאברמוביץ' ולא לקדמון, ולא לאחרים שאני לא רוצה להזכיר שמות כי הם קולגות שלי, אם אתה רוצה לדבר על העיקרון, אז הציפייה היא שגם ארגון כמו שלכם, ידע להכיל כל אחר, אוקיי? שרון, אין שמחה ממני לשמוע את הדברים שאתה אומר, ואני ממש לא אומרת את זה בציניות. אני מבחינתי, הזכות של לגדול במדינה חופשית ובדמוקרטיה חופשית, היא העובדה שאני יכולה לחלום ולדמיין שהעיתונות תהיה עיתונות מגוונת דעות וקולות. אנחנו לא מדברים על זה. אנחנו מדברים על זה שהעיתונות בסופו של דבר באה לשרת את הציבור ולהביא את האמת. וכשאני שמה מישהו על כיסא, משלמת לו מכספי המיסים שלי את המשכורת ואת התפעול של תחנת גלי צה"ל. את יודעת לכמה, רק רגע, גם למרדכי, לא, את לא תנעמי כאן, דיברת עכשיו דקה 40 רצוף, אני רוצה להשחיל שאלה ולהגיד לך, שגם למרדכי גילת בתאגיד כאן, ועוד הרבה מאוד פרשנים שמדברים מגרונך ומייצגים את האג'נדה שלך, כבר עשרות שנים, בלי הפסקה, את משלמת מכיסך. שרון, אתה יודע שיעקב ברדוגו מתרברב שהראיתי שהוא גבוה משל גלגלת? הוא צודק, אני ראיתי, אני אגב... לפחות 5-6 פעמים ביום בתחנות... את סופרת כמה פעמים מדברים פרשנים? הרבה מאוד אנשים נחשפים לבן אדם הזה, שמבחינתי לא משלט אותו ולא מחויב לאמת שלהם. לא יאומן. לא מחויב למסור להם את האמת. תשמעי, אין דיבור יותר אנטי-דמוקרטי ממה שאת מנסה לייצג. אני רוצה שתביני את זה, אני אומר לך את זה בנועם, אני לא רוטן ולא מתווכח איתך. אני רק רוצה, דווקא נורא נעים לי, עם האג'נדה שלי, להשמיע את הקול המאוד מאוד לא פלורליסטי שלך, כי כשאת אומרת, אתה יודע כמה פעמים הוא עולה לשידור,
כאילו שאני סופר כמה לא, פעמים... לא, אז בוא נחזיר את הדברים למרכז. אני רוצה לשאול אותך שרון, לא. אתה קראת את הדוח? אני ראיתי, ראיתי, אני ראיתי את הסרטון. אני אגיד לך מה אני חושב. תראי, לא רציתי להגיע לשם, כי אם אני אתן לך חוות דעת מקצועית על הסרטון המקושקש הזה שלכם, אני באמת לא רוצה כאן לפגוע, כי התורחת שלי. אבל לקחת שני דברים שאומר פרשן, שנייה, אבל שאלת אותי שאלה, אני רוצה להשיב לך. לקחת שני דברים שאומר פרשן, שמתכתבים גם עם דברים שאומרים בכירים בליכוד, בשתי נסיבות, אני יכול לקחת לך 2 מיליון אמירות שאומרים במחנה השמאל, ופרשנים לא רק מדקלמים אותם, אלא אפילו מסלימים אותם. אז שיש אחד ברדוגו, את סופרת לו כמה פעמים הוא עולה, ושיש אחד אראל סגל פה וינון מגל שם, שצמחו קצת אנשי ימין, שיש להם גם ביטוי בתקשורת ומביאים את הפרשנות מנקודת ההשקפה שלהם, שהיא לא דומה לשלך, את במעשה בלתי דמוקרטי והארגון שלך, שחרת על דקלות הדמוקרטיה, מבקשים לסתום פיות, אני רוצה להעביר לך מסר. זאת לא סתימת פיות. אני רק רוצה להגיד לך משפט, רק המשפט ואני מחזיר לך את המיקרופון. זה לא הוגן, כלפי הדבר שאנחנו עשינו. משפט ואני מחזיר לך את המיקרופון. נגמרו הימים שסתמתם לנו את הפה. אז בוא אני אספר לך משהו, ונתחיל בנתון קטן. אתה יודע שמאז פיזור הכנסת האחרונה, למפלגות הימין היו 2,976 הופעות בתקשורת. לא סופר, אני לא סופר. זה לא דמוקרטי לספור. זה לא פלורליסטי. זה לא מכיל. את יודעת שאני יושב בפאנלים בטלוויזיה, כשסביבי יש 3 אנשים לפחות שאני יודע בוודאות שמחזיקים בעמדות אחרות ממני ואני לבד? את יודעת שעשרות שנים... אין פה עניין של עמדה. את יודעת, מה את אומרת? אתה מנסה להפוך אותנו לאנטי דמוקרטיים, אני לא אמרתי. תכף תגיד שגם אנשים אלימים. לא, אל תכניסי לי, חס וחלילה, לא אמרתי אלימים. אני לא אמרתי אלימים. אני לא אמרתי אלימים. אל תכניסי לי מילים לפה. הייתי שמחה מאוד לריבוי דעות בתקשורת הישראלית. את לא. אני מסתכלת על יעקב ברדוגו, ולא בשלוש דוגמאות שהבאתי בסרטון, אני מזמינה אותך לקרוא את הדוח, ולראות יותר מ-10 דוגמאות, אני לא צריך לקרוא את הדוח שלך. התאמה מלאה בין הדברים שיעקב ברדוגו אומר לבין מה שבחירי... אז אולי תבדקו התאמה מלאה. בחודש וחצי האחרונים תבדקו... שאנחנו בתוך מערכת בחירות. אז אני רוצה להגיד לך משהו, כדאי שתעשו את אותו מחקר, ותמצאו התאמה מלאה פלוס, כן? לדברים שנאמרים בכל מיני מקומות אחרים, על ידי פרשנים אחרים, שלא רק מדקלמים את האג'נדה של המפלגות שהם באים לייצג באותם פאנלים שמשדרים בהם, הם אף מקצינים זאת ומטבלים זאת בשנאת הימין ושנאת נתניהו וכינויים כמו עדר שוטים וכמו בוטים, אגב התחקיר שאתם חלק ממנו לפי מה שאני מבין, וקוראים להם פרימיטיביים ומנשקי מזוזות וקמאות, בזים להם ומזלזלים בהם ורוצים לסתום את הפה הזה, אבל מאי, אי אפשר יותר לסתום את הפה הזה. ובזאת נסיים ברשותך, אליהם כן יש לך עוד משפט סיום אחרון, כי אני באמת רוצה להיות הוגן גם עם אלה שחושבים אחרת ממני ולהשמיע אותם. בבקשה, משפט הסיום יש שלך. אני מודה לך על ההוגנות, אני מסרבת לקבל את האמירה שאנחנו עסקנו בלהשתיק את ברדוגו, אנחנו מבחינתנו משרתים את הציבור ומביאים את האמת. לא יכול להיות שעיתונאי שמחויב אליי ואני משלמת לו משכורת בתור אזרחית פה במדינת ישראל, היא יקריא בצורה כל כך ברורה ובוטה דפי מסרים, וזה מה שניסינו להראות בדוח. אני מזמינה אתכם להיכנס לאתר, לעמוד פייסבוק של מחזקים ולקרוא את הדוח שפרסמנו שם. יש שם הרבה מעבר למה שקורה בסרטון, ובוודאי אתה לא הדובר הקלאסי לעבודה שעשינו שם. 100%. אני מאוד מודה לך על הפרסום. אני גם מודה לך, בשמחה. אני תמיד שמח לתת לכולם את חופש הביטוי ואת הזכות להביע את עמדתם, גם אם היא נוגדת לשלי, ולהקשיב להם בסובלנות, אם כי גם להתווכח וגם לומר את דעתי. תודה. אני שמחתי מאוד להתווכח איתך, ואנחנו פה בשביל הציבור ובשביל התקשורת החופשית. גם אנחנו פה בשביל הציבור ובשביל התקשורת החופשית. חייבים לסיים. בהחלט, בהחלט. נכון, גם היכולת להביע ולהכיל דעות אחרות. מאי, תודה, להתראות. תודה, פרסומות, מיד חוזרים.